מניין השמחה? כתבה ריקי זקן. מניין באה השמחה? אם לא, מן הלב. השמחה לי בלב, כאשר אני אוהב. מחבר צעד לצעד מושלם, מגלה את העולם. פרח פורח, פרצוף שמח. ריחות ומהמורות. האדמה מספרת סיפורי פיות. הפיות מתעוררות, זורחות בשעות הלילה המאוחרות. מספרות לי באוזן סיפור לילה טוב. כאשר הן באות, את ליבי משמחות. השמחה לי בלב, כאשר אני אוהב.